למשפחה שיש בבית שלה מישהו מכור, המכור מנהל למשפחה את החיים. הוא לוקח את כל המשאבים, את כל התשומת לב, את כל היחס, הם מטפלים בו, הם דואגים לו, האחים האחרים, או הילדים, או האישה, או ההורים משלמים את המחירים. זה נקרא המכור במרכז. עכשיו, למה הם עושים את זה? כי הרבה פעמים, קודם כל, יש אצל משפחה כזאת המון הכחשה. ההכחשה באה לידי ביטוי, קודם כל, תזכרו, וזה הדבר הכי חשוב, להבין שיש פה ילד או בן אדם שהוא מכור, או עם בעיה, ולמשפחה בתור משפחה אין שום יכולת לעזור, לשלוט, לתקן את הסיפור הזה של ההתמכרות. ואתם תראו הרבה פעמים משפחה אומרת, הוא קצת משתמש. הכחשה, פתאום אתה בא ואומר, רגע, איך אני שובר את ההכחשה של המשפחה? זאת אני מתחיל לתת להם אינפורמציה בשפה של התוכנית, בשפה הטיפולית נותן מידע, שבתוך המידע הזו אנחנו מתחילים קודם כל לעבוד עם המשפחה את אחד הרגשות הכי קשים שלהם בתור משפחה שבה אחד הילדים או הבעל או האישה הם מכורים, זה תחושת הבושה. הבושה גורמת למשפחה להסתיר, לשקר, להתמודד לבד, לא לבקש עזרה, לנסות לטייח, לנסות לעשות המון דברים, שדרך אגב הבושה יוצרת אצל המשפחה הרבה פעמים תחושת אשמה. למה אתה מכור? כי קיבלתי מכות שהייתי ילד. כי גדלתי בבית שהייתה הזנחה. כי גדלתי בבית שלא נתנו לי תשומת לב, חום ואהבה. באה התוכנית ועושה פה דבר מאוד חשוב, וזה חשוב מה שאני הולך להגיד לכם. להתמכרות אין שום קשר לנסיבות חיצוניות. התמכרות זה משהו שעומד בפני עצמו. מה שמאפיין מכורים זה העניין של אובססיה ואנוכיות. זאת אומרת ככה, יש אנשים שברגע שהם נוגעים בחומר, לא משנה איזה חומר, ההגדרה בתוכנית של האלרגיה שמתפתח אצלם אובססיה. ככה הרבה פעמים מבחינת האשמה של המשפחה, תזכרו, הרבה פעמים הם מרגישים ואז הם רוצים להרגיע את האשמה. כי מה זה האשמה? האשמה כל הזמן מתדלק את העבר. מה אנחנו עושים בתוכנית? במקום אשמה, במקום בושה, אנחנו מתחילים ללמד את המשפחה לא להסתיר, לא לשקר, להתחיל להציף את זה, לבקש עזרה. במקום אשמה אנחנו לוקחים ומלמדים את המשפחה עניין של אחריות. ואתם תראו בהמשך, שאני אומר את זה פה, שלעולם המשפחה לא יצרה את ההתמכרות, ולכן המשפחה לא יכולה באמת לטפל בהתמכרות.